לפני שנתחיל, אזהרת ספוילרים כבדה מאוד לשומרי הגלקסיה 3, מן הסתם. לכל הסרטים שהיו לפני, באופן כללי לכל מה שהיה במרוויל עד עכשיו. אזהרת ספוילרים כבדה, אם עדיין לא ראיתם שומרי הגלקסיה 3, אל תמשיכו לצפות. אם אתם רוצים לשמוע ביקורת בלי ספוילרים, אתם יכולים ללכת לביקורת בפחות מדקה. זו ביקורת עם המון ספוילרים. אז על אחריותכם בלבד, אם אתם ממשיכים, שימו לב. אז אני אקדים ואומר שבדרך כלל, כשאני עושה ביקורת מלאת ספוילרים, אני צופה בסרט פעמיים לפני שאני עושה את הביקורת. אני עושה את זה בגלל שאני רוצה לשים לב לעוד פרטים בסרט, בגלל שאני רוצה לראות איך הוא גרם לי להרגיש גם בצפייה השנייה, כלומר כל מיני דברים כאלה. והפעם, כבר במהלך הסרט, ובטח שבטח גם אחרי הסרט הזה, אני אמרתי עצמי, טוב, אני צריכה לעשות ביקורת ספוילרים באותו הרגע שאני חוזרת, כי אין שום מצב בעולם שאני אצפה בסרט הזה עוד פעם, אוקיי? אני לא חושבת שאי פעם בכיתי כל כך הרבה בסרט, באמת שעתיים וחצי של בכי גשדורים, של כאילו אגלי קריים, זה העיניים שלי עדיין מדומות מבכי, בסדר? זה הסרט קשה, חברים. זה הסרט קשה. זה הסרט קשה מאוד. תראו, אני כן ממליצה עליו, אוקיי? זה הסרט טוב, זה הסרט מעולה, ג'יימס גן יודע מה הוא עושה באמת, כולם שם יודעים מה הם עושים. זה היה סרט טוב, כנראה הסרט הכי טוב מאז אנד גיים. ובכל זאת, זה סרט למזוכיסטים. כי אתם צריכים ללכת לראות אותו רק אם אתם ממש נהנים כאילו להתעלל בעצמכם. כי ככה הרגשתי. אז אני שוב אומרת, לא ראיתי את הסרט פעמיים, ראיתי אותו רק פעם אחת, וישר באתי לפה לעשות ביקורת ספוילרים. אז יכול להיות שהביקורת הזאת תהיה טיפה מבולגנת, כנראה שתהיה המון מבולגנת. אבל אם התמודדתם עם שעתיים וחצי של הדבר הזה, אני בטוחה שתתמודדו גם עם זה. בואו נתחיל בהתחלה. יודעים מה? נשמע לי טוב, בואו נתחיל בהתחלה. קודם כל, הדבר הראשון שאפשר לשים לב אליו, זה שמרוול שינו את הפתיח שלהם, ש-Will featuring only Guardians of the Galaxy. זה היה מחווה סופר חמודה עם כל התמונות והסרטונים שלהם, ואפילו שורות מהתסריט. סופר סופר מגניב. וישר אנחנו נכנסים, בים, ישר לתוך סערת רגשות, ואנחנו רואים רקונים קטנים ומפוחדים, ודמות שמתקרבת אליהם. עכשיו, מן הסתם בהתחלה אנחנו חושבים שזה, כאילו יש מצב שזה עדיין זה ואני סתם overanalyze it, ושוב, אני לא הולכת לראות את הסרט הזה שוב, אז תגידו לי אתם אם זה באמת היה מה שאני חושבת. אנחנו רואים צל שמתקרב ומושיט את היד לרקון, ואז הרקון הזה הופך להיות רוקט רקון. אני לא בטוחה כל כך שזה בעצם האדם, הבנאדם המרושע שגרם הוד טמבליותו, שגרם שהיה זה ששלח את היד לרקון הזה. אני גם לא בטוחה שזה היה רוקט רקון. בסוף הסרט, תראו איזה קפיצה מטורפת אני עושה פה, שוב, ג'יינט ליפ, לא בטוחה שזה זה, אבל נראה לי. בסוף הסרט, אנחנו רואים את רוקט פותח כזה של רקונים, והוא מגיע אליהם והולך אליהם באיטיות. אני קצת חושבת שהדמות שראינו בהתחלה הזה, אולי זה היה רוקט רקון, שבעצם מציל את הרקונים האלה. אני לא יודעת אבל, ויש מצב שזה היה בן אדם, אבל אני רוצה להבין שזה היה ככה, ושזה סגר את הסיפור באופן מאוד מאוד יפה, גם אם קורה הלב לאורך הדרך. אז משם אנחנו בעצם מגיעים לנוואר, שזה איפה שהגארדיאנס נמצאים עכשיו. פיטר קוויל עדיין בוכה כי הוא איבד הרבה אנשים. כתוברית, אם תור יתגבר על זה, גם אתה יכול להתגבר על זה. כאילו לפחות תור לא גרם לזה שחצי מהאוכלוסייה מתה על הדרך. Just saying. אני חושבת שהדבר הראשון שאפשר לדבר עליו זה אדם וורלוק, שמגיע ותוקף את החבורה העליזה שלנו. עכשיו בואו נדבר רגע על אדם וורלוק. כשוויל פורטר לוהק בהתחלה לתפקיד הזה, היו הרבה גבות שהתרוממו, בייחוד הגבות של וויל פורטר, כי הן קצת מוזרות, בואו נודה בזה. גם אני הייתי קצת בשוק, כי בשבילי וויל פורטר תמיד יהיה You guys were getting paid, מהמים. אבל אני חייבת להגיד, הוא עשה עבודה די טובה. אני לא מכירה את אדם וורלוק של הקומיקס, אני כן אמרו לי שהוא די שונה ממה שהיה בסרט, אבל אני חושבת לאיך שהתפקיד נכתב, וויל פורטר הוא ליוק מושלם, לגמרי ילד מגודל כזה, קצת בבוני כזה, שקיבל הרבה יותר מדי כוח ולא יודע כל כך מה לעשות איתו חוץ מכאילו go fetch וכל מיני דברים כאלה. עוד מאוד אהבתי, והייתי רוצה גם עוד קצת ממנו לאורך הסרט. אני חושבת שמה שגם מעניין באדם וורלוק זה שלאורך הטריילרים וכל הדברים שהיו לפני, אני קיבלתי את התחושה שאדם וורלוק הולך להיות הנבל של הסרט, אבל למעשה גילינו שהנבל הוא היטלר של חיות, מסתבר. אנחנו עוד נגיע לזה, אנחנו עוד נגיע לזה. יתפס על עצמי ואנחנו נגיע לזה. בסדר? מבטיחה. לא בטוחה שאני רוצה להבטיח. אחד הדברים שהכי אהבתי בסרט הזה זה שהוא סגר את הסיפור של שומרי הגלקסיה כמו שאנחנו מכירים אותם בצורה מאוד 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 יפה. אני לא יודעת אם שמתם לב, אבל היו שם המון התייחסויות לדברים שקורו בסרטים הקודמים. אני אתן דוגמה, בלי ואני עשינו מרתון של שומרי הגלקסיה, ראינו את הראשון ואת השני לפני הסרט החדש כדי לרענן את הזיכרון. ואחד מהדברים שהכי בלטו לנו בסרט הראשון שראינו אותו שוב, כמובן ראינו אותו הרבה פעמים לפני, אבל עכשיו זה הכי בלט לנו, היה העניין הזה של סבא שלו לא חיפש אותו, סבא שלו בהתחלה שהוא כזה שמר עליו והרגע איבד את הבת שלו, הוא לא חיפש אותו? איפה הוא היה כל הזמן הזה? למה פיטר לא הלך לחפש אותו? וזה משהו שממש התייחסו אליו בסרט החדש, שזה היה מדהים בעיניי, כי זה ממש סגירת קצה שהפריע לי מאוד.
עוד משהו שהוא סופר סופר חמוד שכנראה הסתרג בסוף הסרט השני של שומרי הגלקסיה, גמורה אומרת לנביולה כדי לשכנע אותה להצטרף אליי, תצטרפי אליי כי יש עוד הרבה ילדות שסובלות בגלקסיה שצריך להציל ואפשר להציל אותן. וזה גם מה שהן עושות בסרט הזה, מצילות ביחד ילדות שסובלות בגלקסיה. מקסים בטירוף. עוד דוגמה, תחילת הסרט השני, אנחנו רואים את המפלצות המטורפות האלה שאוכלות את הבטריות של כל איך קוראים להם הזהובים. המפלצות האלה גם חזרו והופיעו עכשיו בסרט השלישי. ומנטיס הלכה איתן, לא יודעת לאיפה, לעשות דברים מחושים, אני לא יודעת. אולי הזן הזה זה סבא רבא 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 שלה או משהו כזה? עוד משהו, כשאנחנו רואים את קרגלין ואת קוזמו משחקים ביחד פוקר עם עוד הרבה הרבה אנשים, זה היה פוקר, לא יודעת, יכול להיות שזה גם היה הרפרנס לסטארטרק או משהו כזה, אבל גם לדעתי, אם זה באמת היה פוקר, זה מזכיר לי מאוד את התמונה המפורסמת של הכלבים שמשחקים ביחד. בכל מקרה, אני לא יודעת אם ראיתם, אבל בשולחן יושב הברוקר מהסרט הראשון. הבחור שיש לו את הגבות הכי מגניבות שסטארלורד ראה, עד שהוא ראה את הגבות של וויל פורטר כמובן. בנוסף גם האוורד הברווז יושב איתם בשולחן, ובנוסף גם הבחור שהיה בלהקה בספיישל של שומרי הגלקסיה של חג המולד. הדבר הכי חמוד אי פעם זה לסיים את הטרילוגיה של שומרי הגלקסיה עם Come and Get Your Love, שזה השיר מהסרט הראשון, שזה היה וואו, זה היה אימאלה ואבאלה. עוד דברים שיהיו ממש ממש מגניבים בסרט, דבר ראשון זה בעצם התפקיד של נייתן פיליון, מושלם, אני ממש ממש אוהבת את נייתן פיליון, היה ממש כיף לראות אותו, וגם מסתבר שהיה אמור להיות לו חלק בשומרי הגלקסיה 2, כאילו היה אמור להיות לו קמאו, ובסוף חתכו אותו בעריכה, אז זה ממש ממש נחמד שהוא הופיע עכשיו. ובנוסף, עוד משהו מגניב ששמתי לב, זה שהחליפות של השומרים של של המקום הגועל נפש הזה, שהוא כולו אורגניזם חי וגועל נפש כזה, אז החליפות של האנשים ששומרים עליהם נראות כמו זה מיקרו חרק כזה, הוא סופר זעיר, אבל כשמגדילים אותו פטריליון, פתאום הוא נהיה כאילו בתורה, שנייה, אני צריכה למצוא את זה. מסתבר שזה נקרא דובוני מים, אוקיי? הגודל שלהם הוא 1.5 מילימטר, והקטנים ביותר מגיעים לפחות מ-0.1 מילימטר, סבבה? אז אדם וורלוק מגיע, מפוצץ שם את כולם במכות, והוא מגיע גם לרוקט, והוא מפוצץ אותו במכות, ובתכלס רוקט לא נמצא הרבה בסרט הזה, כי הוא מנסה לא למות כל הזמן הזה, אבל מה שאנחנו רואים מרוקט זה בעצם פלשבקים לעבר שלו. ועכשיו הגיע הזמן שנדבר על הרקון שבחדר, שזה, אומייגאד, למה הסרט הזה גרם לי לסבול כל כך? כאילו, ג'יימס גן, את אוהב את המעריצים שלך, למה לגרום להם לבכות את נשמתם? כאילו, מה עשיתי לך? מה עשיתי לך, ג'יימס גן? זה בגלל שלא אהבתי את הגרסה שלך ליחידת המתאבדים, כאילו, זה נראה לי קצת יותר מדי אישי, אוקיי? הסרט הזה עשה לי כל כך כואב, אני לראות, וואי, לראות התעללות בחיות, לראות כאילו כוכב לכת שלם מלא בחיות חמודות שמנהלות כאילו משפחה וחיים, מת לגמרי, אני לא יכולתי, אני בכיתי מלא בסרט הזה, מלא. וזה גם באמת היה כואב לראות את זה, כאילו לא רציתי לראות את זה, אני רואה ואני בוכה ואני סובלת. זה היה לא כיף, זה היה סרט רע, אני לא מצליחה להבין. איך הוא בכלל מדורק 13 ומעלה, כאילו איך הוא PG-13, אני לא מבינה את זה. אם יש לכם ילדים, לא לקחת אותם, אוקיי? טראומות, תנו להם לגדול קצת, זה לא. מעניין אם ג'יימס גן טבעוני, ואז כאילו זה פשוט כל הסרט היה אג'נדה סמויה, כי אם כן זה עבד. ואז הוא יהיה ג'יימס ויגן. כאילו, גם כל הקטע של Guardians of the Galaxy זה שהם סופר כיפים וצבעוניים ומצחיקים ודברים כאלה. הסרט הזה לא היה כיפי ומצחיק וצבעוני. כאילו, הוא היה מאוד צבעוני ומאוד יפה ויזואלית, אבל אלוהים שמור, כיפי הוא לא היה. כאילו, זה היה באמת סערת רגשות, אין לי דרך אחרת לקרוא לזה. כל הקטע בשומרי הגלקסיה זה שהם התחילו בתור איזשהו משהו שהוא סופר כיפי ופיל גוד וצבעוני ויפה ומשמח, והסרט הזה לא היה אף אחד מהדברים האלה. הוא היה יפה, הוא היה מדהים, הוא היה טוב, אבל כיפי? משמח? פיל גוד? אבל באמת, כל הקטע הזה של להתחיל בתור פרנצ'ייז סופר כיפי ומתוק ולהסתיים בתור משהו שכל פעם עושה לך קשה על הנשמה, קצת מזכיר לי את התהליך של טד לאסו, אם מדברים על זה. לא קשור לעכשיו, נדבר על זה בפעם אחרת. אני כאילו קצת מרגישה כאילו הנבל של הסרט הזה עם הפייסליפט, ליטרלי, אני פשוט לא זוכרת איך קוראים לו, חוץ מזה שהוא כאילו פסיכופת. אז אני מרגישה שמי שהיה יכול לשחק אותו זה ז'אן קרלו אספוסיטו, שזה השחקן של מוף גידיון מהמנדלוריאן. אבל אני כאילו מרגישה שהדבר הראשון שעשו זה לפנות לז'אן קרלו אספוסיטו, ואז הוא קרא את התסריט ואז הוא אמר, oh hell no, כאילו, baby Yoda is where I drew the line, אין מצב שאני משתתף בזה. ככה. הסרט עבר בין רגעים כיפים ומצחיקים וסבבה, כמו שאנחנו רגילים של שומרי הגלקסיה, לבין פלשבקים טראומטיים של רוקט, וכאילו,
הידיעה שאנחנו הולכים לחזור לזה כל הזמן, קצת מנע ממני גם ליהנות מהחלקים הטובים, הכיפים נקרא לזה, כי אני פשוט אמרתי לעצמי, מה אכפת לי מה שאתם עושים? תראו איך הוא סבל, כאילו, איך אפשר להינצל מזה? זה מה שעבר לי בראש, לא הצלחתי ליהנות מהחלקים שאמורים להיות כיפים. שוב, חשוב לי להדגיש, תקשיבו, זה סרט טוב, הוא סגר את הטרילוגיה טוב, הוא עשוי טוב, שוב, הוא כנראה הסרט הכי טוב מאז אנדגיים. ואגב, לדעתי הוא אפילו יותר כבד וקשה רגשית מאשר אינפיניטי וור. אינפיניטי וור, אני בכיתי רק בסוף. פה? שעתיים וחצי של בכי. באמת, שאני אומרת, זה סרט טוב. הוא פשוט גרם לי להרגיש ממש ממש רע. וזה בסה, כי אני באה לסרט של מארוול לא בשביל זה. לא, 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 לא בשביל זה, לא. אני כן אגיד שהסוף היה ממש ממש נחמד, כן? כאילו זה שבאמת כל אחד קיבל את המקום שלו, זה שכאילו רוקט קיבל את המקום הראוי לו סוף סוף, להיות הקפטן של Guardians of the Galaxy, זה שפיטר קוויל חזר לסבא שלו, עשה גם טובה גם כן. מבינים, וסבתא שלי הייתה מתעצבנת שאני לא מתקשרת כל שבוע. הבן אדם לא הלך לבקר את סבא שלו 34 שנים. Give or take. זה שמנטיס הלכה עם אולי קרובי משפחה הזוכלים והמפחידים שלה. זה שגמורה חזרה למשפחה של הראבג'רס, בעיניי זה היה מקסים, אני גם ממש ממש אוהבת את זה שלא כפו את מערכת היחסים על שניהם, כי זו באמת לא אותה גמורה, ובאיזשהו שלב היה לי מה זה קשה כבר עם קוויל שניסה שוב ושוב לגרום למישהי שהיא שונה לגמרי, להיזכר בדברים שהיא לא זוכרת, כי הם לא קרו לה. אז זה היה ממש ממש נחמד שלא הכריחו אותם להיות ביחד בסוף. נביולה הייתה מושלמת, הפיתוח דמות שלה מדהים לאורך כל הסרטים, מאוד מאוד נהניתי ממנה בסרט הזה, היא גם הייתה סופר בדס. זה שדרקס הוא אבא, והוא חמוד, והוא אבוש כזה, מקסים, מקסים, זה לגמרי סוגר גם את הסיפור שלו, אני מזכירה לכם. אנחנו הכרנו את דרקס בתור חמום מוח שרק רוצה להשמיד את הכל בגלל שהבת שלו ואשתו נהרגו. ועכשיו הוא זוכה לטפל במלא מלא ילדים. זה מקסים. גרוט התבגר. זה היה מקסים, זה היה מקסים. הסוף היה מקסים, באמת. אבל הטראומה גדולה מדי מהסרט הזה. הסרט הזה טראומטי. בנוסף, כל ההתחלה של הסרט, כל השליש הראשון בערך, הייתה, סליחה, אבל הייתה גועל נפש. כאילו, עצם העובדה שהם חדרו לכל המתחם הזה שהוא כולו, סורי, זה היה דוחה, זה היה דוחה. לא רציתי, עם השערות לא רציתי. וגם אני מרגישה שזה סרט שאנשים עם טריפופוביה, שזה פחד מחורים, יקבלו ממנו התקף של לשמור, אז תיזהרו. למרות שאם אתם פה כבר ראיתם את זה, סורי. תגידו לחברים שלכם, הם טריפופובים ופוחדים מחורים, כאילו. עוד משהו ממש ממש נחמד שהיה כיף לראות, זה היה לראות את סילבסטר סטלון חוזר לתפקיד שלו מהסרט הקודם. אני מתרגשתי שכמעט ולא קיבלנו בכלל סילבסטר סטלון בסרט הקודם, וגם פה לא קיבלנו כמעט בכלל סילבסטר סטלון, אז אם מחברים את זה ביחד, אני מרגישה שזו כמות מספקת של סילבסטר סטלון בפרנצ'ייז של שומרי הגלקסיה. המערכת היחסים של גמורה ונביולה ממש מקסימה בעיניי, כאילו, הן מאוד כזה, כן. מאוד רוי קנט כזה. כבר רפרנס שני לטד לאסו היום, יפה. בואו נדבר עוד קצת כמה איסטר אקס ודברים שהוא ממש ממש נחמדים בסרט. לדוגמה, הבחורה עם הרמקול כדור באורגניזם החי הזה, זו הייתה אשתו של ג'יימס גן, חמוד, נחמד. שימו לב שראינו את הבוזזים בצורתם המקורית באיזו סצנה של אפטר קרדיט של שומרי הגלקסיה 2. מי שדובבה את אחד מהרבג'רס המקוריים, הראש הזה, הייתה מיילי סיירוס, היא לא חזרה לדובב גם בסרט הזה. ובנוסף, מישל יאו, ששיחקה בהכל בכל מקום בבת אחת, גם הייתה חלק מהרבג'רס המקוריים שראינו בסצנת האפריקדית של שומרי הגלקסיה 2, וגם עכשיו היא לא חזרה, כנראה הייתה עסוקה במולטיברס אחר כלשהו. שימו לב שזו גם הייתה הפעם הראשונה שאנחנו שומעים את רוקט רקון אומר את השם המלא שלו כמו בקומיקס. מקסים, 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 מקסים. גם, אגב, הייתי לגמרי שמחה לראות סדרה של שומרי הגלקסיה החדשים כמו שראינו אותם בסוף באפטר קרדיט. מגניב, אני רוצה עוד מזה. אני אשמח לעוד מזה. היה את הקטע כשהם במעלית עם אורה הזאת, לא זוכרת איך קוראים לה. אז פיטר אומר, מספר כזה את כל הסיפור חיים, איך, מה קרה לו ולגמורה וזה וזה וזה. ואז הוא אומר שם כזה, כן, היה את הקטע הזה שממש ממש כעסתי שאת מהיקום השני מתת וכמעט הרגתי חצי מהאנושות. לא, לא כמעט. אתה הרגת חצי מהאנושות. הם פשוט החזירו אותם אחר כך. אבל אתה הרגת אותם, זה לא שכמעט, לא, אין פה כמעט חמוד שלי. אתה הרגת אותם. ואני חושבת שהקטע שבאמת גמר אותי סופית, באמת, הסרט הזה הייתי, I was a wreck, באמת לא יכולתי, כאילו, לא הפסקתי לבכות. אבל הקטע שממש, כאילו, היה, עשה לי כזה, כזה אחרון כזה של לסגור את כל הסיפור, היה כשהם עומדים בסוף, וגרוט אומר, אני אוהב אתכם, והוא לא אומר, I am גרוט, הוא אומר, אני אוהב אתכם. גמר אותי, גמר. לעומת זאת, אני אגיד, למה שסטארלורד יחזור? לא מעניין אותי, באמת, שישאר שם, באמת, לא מעניין אותי.
לא, לא מעניין אותי. ה-OGs בסיפור של שומרי הגלקסיה תמיד, תמיד, תמיד היו גמורה ורוקט וגרוט. סטארלורד לא אכפת לי ממך, סורי. שלא אחזור, תנו לי את כל היתר. אני בסדר עם זה שהוא לא אחזור, הכל טוב. תראו, סך הכל, באמת הסרט הזה היה... אני כאילו מנסה שוב ושוב לסכם אותו ואני לא מצליחה. הוא היה חוויה בהחלט, בהחלט חווייתי. בהחלט חוויה. וזהו. איך ממשיכים מכאן צדוק? אם צפיתם עד לכאן, אז קודם כל תודה רבה רבה לכם, אני ממש אשמח אם תעשו לי לייק וסאבסקרייב, ואולי תשלחו את הסרטון הזה לחברים שלכם שצפו כבר בגארדיאנס אוף דה גלקסי 3, כי אחרת יהיה פה בלגן. ותספרו להם ששווה לעקוב אחריי, כי אני מעלה תכנים כאלה באופן קבוע, עכשיו יותר. תודה רבה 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 שצפיתם, ונתראה בסרטון הבא.